שלום לכולם, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. יש לנו סלון מאוד מאוד מיוחד, התכנסנו פה כולנו כדי לציין ביחד 75 שנים לסיום המלחמה, ולהתמקד ספציפית בשעה וחצי הקרובות בנשים ונשיות בשואה. לפני שנתחיל, רק כמה מילים. כתב אברהם שלונסקי, נדר. על דעת עיניי שראו את השכול, ועמסו זעקות על ליבי השכוח. על דעת רחמיי שהורוני למחול, עד באו ימים שאימו מלסלוח. נדרתי הנדר, לזכור את הכל, לזכור ודבר לא לשכוח. דבר לא לשכוח, עד דור עשירי. עד סוך אלבוני, עד כולם, עד כולם. עדיי יוכלו כל שבטי מוסרי. קונם אם לריק יעבור ללזם, קונם אם לבוקר אחזור לסורי, ומאום לא אלמד גם הפעם. אז שוב ברוכות הבאות, שמי דנה סנדר מולה, ואני זכיתי להיות מהצוות ומהחברים שמובילים את זיכרון בסלון, מאז ההתחלה. אנחנו מאוד מתרגשות לקיים את המפגש הזה איתכם היום ביום השואה. לפני שנתחיל ואני אציג את יהודית, אני אשמח לבקש מענת, ענת פורה. צהריים טובים לכולם, שומעים? אז אני פה עם שירה, ביתי. ואנחנו נשיר לכם את שיר שנקרא דגלים. מי שרוצה לעקוב, רוצה לעקוב אחר המילים, שיתפתי בצ'אט. אין ספור דגלים ברחובות, שירים עצובים בכל התחנות, חולצות לבנות, פרחים ונרות, אנחנו אחד ליום אחד. כל הצפירה מפלח את הלב, אישה צעירה ואיש כואב, חייל במדים, חבורת ילדים, אנחנו אחד ביום אחד. כולם יחגגו, מחר כולם ישכחו. עיניים גדולות מתמלאות בדמעות, מילים מוכרות עדיין פוגעות, וכל הדממה, ריח האדמה, אנחנו אחד ליום אחד, כולנו אחד ליום אחד. ומחר כולם ירקדו, מחר כולם ישנאו, מחר כולם ישכחו. חוץ ממי שלא
חוץ ממי שלא, חוץ ממי שלא, חוץ ממי שלא, חוץ ממי שלא. תודה רבה, ענת ושירה. נעמתם לנו מאוד, ואנחנו ניפגש עוד מעט שוב. חברים וחברות, אני נורא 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 שמחה ומתרגשת להציג מתכם אישה שהיא קודם כל חברה מאוד מאוד משמעותית וקרובה של זיכרון בסלון. איתנו ממש ממש מההתחלה, יהודית קולינבר, לפני פרישתה לגמלאות, היא הייתה מנהלת אגף המוזיאונים ביד ושם, עוצרת שאחראית על התצוגה במוזיאון לתולדות השואה, עוצרת בחירה בתצוגה שואה באושוויץ בירקנאו, היא יצרה תערוכות רבות בנושא השואה, תוך התמקדות בנושא של נשים וילדים. התערוכות שלה הוצגו ממש ממש כל זמן, אבל בפרט התנדבות ובתשוקה רבה להביא את הידע שלה ואת באמת הוצרות שהיא אספה לאורך השנים ולאורך הדרך, ונותנת לנו את המתנה הזו. יהודית, אני אעביר לך את השרביט. יהודית? אוקיי, יהודית, עכשיו אנחנו צריכים לשמוע אותך? כן, אתן שומעות אותי? אוקיי. הנושא היום נקבע לנשים ונשיות, אבל בעצם אנחנו נדבר על כל נושא הנשים בשואה. וגם נחשוב בהתחלה אולי למה צריך לדבר בכלל על הנושא של נשים בשואה. כי הנאצים ועוזריהם, ובעיקר עם האידיאולוגיה, הם רצו לרצוח את כל היהודים. בכל אירופה, בכל העולם בעצם, הם הגיעו כבר עד צפון אפריקה, הם רצו לרצוח את הגברים, את הנשים, את הילדים, ולא להשאיר אף אחד. אז עולה השאלה, למה בעצם אנחנו צריכים להתמקד בנושא של הנשים? כי אני רוצה להסב את המבט מהנאצים ומה שהיו שאיפותיהם, להסב את המבט אל ההתנהגות של היהודים. ובהתנהגות של היהודים, שבעיניי היא באמת דבר מופלא ויוצא דופן ברמה האנושית בכלל, יש גם גברים וגם גם נשים וגם ילדים. עכשיו, דבר ראשון, מבחינה היסטורית יש הבדל בין מה שעבר על הנשים ומה שעבר על הגברים. כי הנשים, בהתחלה לפחות, הן נשארו עם המשפחה. הגברים לפעמים או נלקחו, נרצחו, או נלקחו במחנות עבודה, ובמזרח אירופה הם גם בורחים למזרח. כי חושבים שבעצם לנשים ולילדים הגרמנים לא יעשו כלום. אז כבר מההתחלה יש שינוי במצב ההיסטורי של כל אחד היכן הוא נמצא. חוץ מזה, אנחנו מדברים בעצם על משפחות, על תקופה של משפחות פטריארכליות. האישה היא בבית, עם הילדים, עם בלת הילדים, האבא הוא עובד, הוא מפי את הפרנסה, ויש נשים שכבר מתחילות לצאת לעבודה בחוץ וכדומה, אבל בדרך כלל הן עובדות עדיין בדברים של הוראה, של בתי חולים, רופאות הרבה מאוד ודברים כאלה, אבל זה בערך הטווח של העבודה שהן עוסקות בה. ילדים סיפור מופלא בפני עצמו, לא ניכנס לזה עכשיו, גם להם היה ייחוד מאוד גדול בהתנהגות, ובאמת ייחוד יוצא דופן. אבל בואו נדבר כרגע על הנשים.
אז אנחנו אומרות שכבר מבחינה היסטורית יש שינוי. עכשיו, נשים לכן, למשל, לא היו בהנהגה היהודית בכלל, כולל ביודנראטים, שניהלו את היהודים בתקופת המלחמה. היו פה ושם נשים בודדות, והן בדרך כלל הוצאו אחרי כמה זמן. אבל כתופעה לא היו בכלל נשים ביודנראטים, אולי למזלן. עוד היבט, שכשהגברים שהם כן הולכים כבר, נכנסים לגטו, כמו שאמרתי, יש יותר נשים, זקנים וילדים שנכנסים, אבל נכנסים גם, גם גברים, אז הגברים האלה הם בעצם מאבדים את, את הדבר אולי המרכזי בחייהם, את ההנהגה של המשפחה ואת הפרנסה, ואת הפרנסה והדמות, להיות הדמות הדומיננטית. וגם, אז יש פה שבר נפשי מאוד קשה. ולאט לאט הנשים מתחילות דווקא להעצים את העבודה שהן מילאו כל חייהן לאורך הדורות, אפשר לומר. זה לדאוג למשפחה, לדאוג לאוכל, לדאוג לניקיון, לדאוג לחום, לתשומת לב ודברים כאלה. והן מתחילות להעצים את הדברים האלה, וכבר לוקחות אפילו חלק, מתחילות לקחת חלק בניהול החיים היהודיים. למשל, בגטו ורשה רינגנבלום כותב שאחת התופעות המדהימות שקרו די מהר, הייתה שבוורשה נוהלו, הכל נוהל על ידי ועדי בתים. היו בתים כאלה גדולים עם חצרות פנימיים, והיה ועד בית כזה לכל אחד. ולאט לאט רואים שאנשים נכנסות לוועדים האלה ואף מנהלות אותם. כלומר, קובעות בעצם את הלכות החיים בגטו, באופן הפנימי שלהם. אני לא מדברת כרגע על, על הנאצים ועל עוזרים. אז הן מתחילות לקחת, כלומר, הן מתחילות להרחיב את המעגל. נחשוב, כמו אבן שזורקים בים, אז בהתחלה יש את הגרעין המשפחתי שהן דואגות לו, דואגות להורים המבוגרים, דואגות לילדים שלהם, ואז לאט לאט הגרעין מתרחב, והן מטפלות בשכנים שעל ידם, והן מטפלות בכל מיני ילדים שננטשו, כל מה שמתחיל לקרוא מסביבן, הן לוקחות אחריות, והן מתחילות אפילו לפתוח מטבחים ציבוריים, מתנדבות בבתי חולים, מנהלות בתי ילדים, ובעצם הן לוקחות יותר ויותר לידיים שלהן את המושכות של ניהול החיים היהודיים. וכשהן עושות את זה, והן עושות את זה בצורה מופלאה, ונדבר אחר כך על דוגמאות וכדומה, הן עושות את זה גם כי הן בעצם מרגישות שזה הדברים שהן טובות בהם, ושם הן מקבלות כוח והן יודעות איך להתמודד, ומצד שני, לא משחק אצלם האגו, ששיחק הרבה מאוד בנושאים של so called גבורה בתוך השואה ודברים כאלה, הן באמת חושבות על האחר, הן רואות את האחר, והן מתמקדות בו, ואז הן גם מעצימות את עצמן, ונוטלות לעצמן כוח, כי כל אחד מאיתנו יודע שברגע שאתה דואג למישהו אחר, אז אתה פחות חושב על עצמך, ואתה נהיה יותר חזק. אז כך שכבר בגטאות, או אפילו לפני שנכנסים לגטאות, וגם השהייה בגטאות והלאה, אחר כך היציאה מהגטאות, אז או שמסיעים אותם למחנות המוות, או שיש כאלה שהן שורדות את הסלקציות. דרך אגב, הסלקציה אולי זה אחד המקומות היחידים שבכלל היה להם ברירה כלשהי, ללכת עם הילד או לא, אבל גם זה הרבה פעמים נלקח מהם. אני רוצה לעשות פה סוגריים ולהגיד שמבחינתי, ואני חושבת מבחינתכם ומבחינת כל אחד, אנחנו לא במצב שפיט. לא שופטים כלום את המצב, את ההחלטות שלהם, כי אנחנו בכלל לא מסוגלים להבין את הסיטואציות הבלתי פשוט ניתנות לתיאור שהם חיים בהם האנשים האלה. אז הם, יש
כן הלכה עם הילד, לא הלכה עם הילד, לקחו לה את הילד. זה דברים שהם לא שפיטים בכלל. זה קרה, וזהו, זה מה שאנחנו יודעים. ואז נשים מתקבצות במחנות המוות, או במחנות העבודה, נאמר, הם כבר יחסית, כלומר, אין מבוגרים, אין ילדים, ושם גם להן, הם בדרך כלל במחנה כזה, אורך החיים הוא בערך 3 חודשים, במחנה הזה שכבר אין להם בעצם, אין להם ארץ, אין להם עיר, אין להם קהילה, אין להם משפחה, אין להם כלום, אין להם שיער, אין להם בגדים, אין להם שום דבר, אין להם שפה לתקשר בקושי עם השני, עם הבחורה השנייה שנמצאת על ידם. הן ממשיכות את ההתנהגות שלהם את זו, והן יוצרות את אחד הדברים אולי הכי מופלאים בכלל בהיסטוריה האנושית, שזה משפחות, הן יוצרות מהן משפחות אלטרנטיביות. כלומר, אישה קצת יותר מבוגרת, מאמצת נערה יותר צעירה וכדומה. לפעמים אפילו מצאתי מקום שאישה אחת מאמצת, שכבר הייתה לה ילדה משלה, היא מאמצת עוד 3 נערות יווניות שמגיעות, ואין להם בכלל, הם אפילו, אין שום שפה לתקשר איתם, והם לא מבינות בכלל מה מתרחש. אז אני לוקחת אחריות עליהם. הן לוקחות אחריות. אז אנחנו בעצם מדברים על כך שבשואה, השואה היא הדרך אל המוות. זאת הדרך ואין בלתה. מי שניצל זה ברמה של נס. ברמה של מקריות, ברמה של תושייה לפעמים, של שנייה. יש בסך הכל, על כל אירופה, 25,000 חסידי אומות עולם, שזה כלום כמעט. נכון שכל אחד זה תופעה מדהימה באנושיות שלה, אבל בעצם היהודים לא היה להם מפלט. הם הלכו לדרך למוות, הם היו מפוזרים בכל אירופה, הם לא היו מדינה, הם לא היו עם, לא היה להם צבא, לא היה להם כלום. אז הולכים בדרך אל המוות. והשאלה, איך הולכים בדרך הזו? וזה מה שאני מנסה להגיד, שבדרך הזו, ככל שהדרך נהייתה קשה יותר, ההתנהגות האנושית גוברת, והנשים מובילות אותה. זה לא שהגברים לא התנהגו כך, אבל הנשים הובילו את הדרך הזו, והיו הרבה מאוד גברים שהלכו גם בדרך הזו, והראייה של האחר מתעצמת, ואי אפשר להישאר יום אחד בשואה בלי שמישהו נותן לך יד. אז כל אחד שם נותן יד, מי שמסוגל נותן יד לשני, ולפעמים בקבוצות, ולפעמים בשניים או בשלושה, אבל זאת התופעה הכללית, וזו תופעה מדהימה, כי מה שאנחנו יודעים על השואה בדרך כלל, זה קורבנות וגבורה. היהודים היו קורבנות, והם גם פעלו בגבורה, בעיקר גבורה פיזית. לא, אז דבר ראשון, הם היו קורבנות, אבל ההתנהגות, שזה כל אחד יכול להחליט, ההתנהגות שלהם לא הייתה קורבנית. תמיד הם מראש למעלה. ושוב, אני לא אומרת, אין מלאכים, אין מלאכים. כל אחד יש לו את רגע השבירה ואת רגע... אבל בגדול, כשאתה מסתכל על הדבר הזה, אתה נפעם, כי אתה... זה במשך שנים מתקיים, זה 6 שנים כמעט, ואתה רואה שהמצב מורה ומורה ומורה ויותר גרוע, ואז הנתינת יד היא הרבה יותר משמעותית. אז אני אומרת, והגבורה, אני כרגע אפילו לא רוצה להיכנס לנושא של גבורה פיזית, אבל כשאני הגעתי ליד ושם, ופרופסור ישראל גוטמן, שהוא ניצול שואה היה, הוא היה בוורשה, הוא היה בגטו וורשה, הוא היה במרד של גטו וורשה, הוא היה באושוויץ, הוא היה במחתרת של אושוויץ, הוא היה פרופסור באוניברסיטה העברית, והוא היה היסטוריון של השואה במוזיאון. אז הוא אמר לי, יהודית, גבורה פיזית זה דבר אחד, זה אתה בוחר בעצמך איך למות. אוקיי, זכותך, אולי. אבל מה שקורה בגבורה פיזית, האחרים משלמים את המחיר גם. ולכן, כל הניסיונות האלה, ובסך הכל הם היו מאוד מועטים, ובכלל לא משמעותיים, הם בעצם פגעו בסביבה שלהם, כי מבחינת היהודים, מבחינת הנשים, מבחינת הגברים, זה עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. כל רגע בשואה שאתה מקבל עוד רגע זה הצלה. והדברים האלה נחתכו באופן מאוד ברוטלי, למשל במרד גטו ורשה, שהיו 60,000 אנשים במרד גטו ורשה, שרצו לחיות, ובעצם המרד מקרב את מותם.
אז אני אומרת, הם צועדים אל המוות, והצעידה הזאת, זה הדבר שאנחנו צריכים לקחת, את ההתנהגות שלהם, ולא רק לזכור, כמו שנאמר בשיר, אלא לקחת, זה כאילו הצוואה שלהם, ולהתנהג כך, גם אנחנו היום שיש לנו הכל. יש לנו הכל, ואנחנו עסוקים כל היום רק בשנאה. שונאים את זה, שונאים את ההוא, שונאים את השלישי. אתה פשוט לא מאמין מה שקורה, ואני חושבת שהעם היהודי, בזה שזה, הם עברו את אחד הדברים הכי קשים בהיסטוריה אולי, הם, יש לנו חובה להיות אלה שעומדים וזועקים נגד עוולות, נגד רצח עם. אני לא מדברת על כל דבר, אבל רצח עם. אנחנו לא יכולים לעמוד מן הצד. וזה מה שהאנשים האלה, והמבט הנשי הזה, זה מה שמלמד אותנו. ואני חושבת שאם נצליח לקחת את הדבר הזה, אז החיים שלנו פה יהיו יותר טובים, ולא רק בארץ, אלא אנחנו צריכים לזעוק, להיות אלה שזועקים ראשון על כל רצח עם, גם אם מתרחש בדרום אמריקה או בזכור בעולם. ואני לא מדברת על מה שקרה פה בסוריה, שלא הזזנו את האצבע להציל ילדים. אולי זה התפקיד שלנו כיהודים, מתוך המקום הזה של תיקון עולם. כן, יש לנו, בפירוש, כן. אז עכשיו באמת יהודית, אנחנו נצלול הלאה לפרקים. יהודית הכינה לנו מספר פרקים שכל אחד מהם ייגע בסיפור אישי, שדרכו נוכל לקבל הצצה לרגעים של נשים במהלך השואה. ואנחנו נתחיל עם אהבה. כן. אני אתחיל עם קטע שיהודית ביקשה שאקריא. אלי קולקה, אסירה באושוויץ בירקנאו, הצליחה להעביר מכתב זה אל בעלה, ב-30 ביוני 1944, בשעת המתנה, בדרך המוליכה אל תא הגז. יקירי, בלילה האחרון של חיי אני נפרדת ממך. ימי אושרנו היו קצרים אך יפים. בשעה זו אני מעלה את זכרונות אהבתנו מראשיתה היפה ועד לקיצה האכזרי. אתה היית האושר של חיי, וברצון הייתי מקריבה אותם למען הצלתך. לך יקירי, אני מודה בכל ליבי על מסירותך, על אהבתך ועל האושר שנתת לי. הישאר כפי שהנחה היום, גיבור העשוי ללא חת ובלתי נכנע. אהגה בך ואתפלל להצלתך עד לנשימתי האחרונה. ברכתי האחרונה שלוחה לכל חבריך, היה שלום אהוב נפשי. יהודית. כן, אין הרבה מה להגיד לכם, נגמרות המילים. כן, אנחנו מכירים את המקום הזה, איפה שהם חיכו לתא המוות, ללכת למוות, זה הייתה מין חורשה כזו עלובה, והם היו יושבות שם, יושבים שם. תראו, אהבה זה דבר אוניברסלי, בסיסי של הבן אדם. אהבה קשורה למשפחה, אהבה קשורה לזוגיות, לילדים. ודווקא בסיטואציות כל כך קשות ומורכבות, אז אני אומרת שהזוגיות והמשפחה הם כאילו נצבעו בצבעים מאוד עזים. כי כל דבר זה היה עד הסוף. החלטות שצריך לקבל הן בלתי סבירות. אתה נמצא גם כל הזמן הרבה מאוד, מה שלא היית קודם, נמצאים ביחד, צריכים לקבל החלטות ביחד. אין כלום. כל דבר, כל רגע נופלת מכה אחרת עליך. אז מצד אחד, אבל זה העוגן שלך. כי דווקא במקום, בסיטואציה הזאת, אתה צריך איזושהי מסגרת. אז המשפחה היא המקור של התמיכה, ומקור של המדינה, ואהבה, וכל הדברים. מצד שני, זה גם המקום הקשה, והמקום שהוא לא פשוט בכלל, וקבלת החלטות, למשל, לגבי גורל הילדים, זה משהו שהוא בכלל בלתי ניתן לתיאור, איך אחרי זה אתה עוד מצליח בכלל לעשות משהו. אז את כל הדברים האלה, באמת קושר הרגש הזה של אהבה, אבל גם אהבה נשברת הרבה פעמים, כמו שאני אומרת, היו גירושים בגטאות, למשל, ומצד שני, היו הרבה חתונות, ובחתונות רצו דווקא חתונות, עם סמלה לבנה, אפילו שהיא שמה את הטלאי על הסמלה, משהו ללבוש, משהו... הטקס היה מאוד משמעותי. הרבה פעמים הם עשו את זה, כמו שכאן קריסיה עושה עם הבן זוג שלה, עם סלק, הם מתחתנים בשביל שהם יוכלו ללכת יחד.
שהם יישאו יחד, הם עוד לא יודעים בדיוק לאן, אבל זה ברור שככה יש להם יותר סיכוי להיות, להיות ביחד, ובאמת חלק מהתקופה הם היו במחנות מקבילים, והיה ביניהם קשר. אז אהבה כשאין כלום, יש אהבה, זה משהו שאי אפשר לקחת. אוקיי, נעבור לנושא הבא. הנושא הבא שלנו הוא אימהות. כן. ורת ברונקה היקרה, לאחרונה כל כך קשה לי לכתוב אלייך, כי אני עוברת רגעים קשים, והגורל הוא מאוד אכזר כלפיי. ברוניה, אני כותבת אלייך ומתחננת לפנייך. אנא ממך, תשמרי על בני הקטן, תהי לו לאימא. ברוניה אהובה, תפתחי לו את ליבך, אני אהיה לך אסירת תודה עד סוף ימיי. הוא ילד כל כך טוב וחכם, ואני בטוחה כי תאהבי אותו לפחות במקצת. שמיכאל יאכל כמה שיותר, כי לא ידוע מה מחכה לו, לכן שיהיה איתן וחזק. שוב, אני מבקשת שתמיד יהיה לבוש חם ושיגרוב גרביים. איני יכולה לכתוב יותר, משום שנגמרו לי הדמעות. שאלוהים ישמור עליכם, נשיקות. כתבה גניה לברוניה, אלישה פולניה למסרה את בנה בכדי שתשמור עליו. כמו שאתם יודעים, כמיליון וחצי ילדים נרצחו בשואה, זה מספר בכלל כאילו פשוט בלתי ניתן לתובנה, לכלום. ולכל ילד כזה היו שני הורים, כן? וההורים האלה היו צריכים לקבל החלטות. עכשיו, כל הנושא של מסתור שמוצאים בדרך כלל או לפני הגטו או אחרי הגטו, הוא דורש, דבר ראשון, להיות בכלל מודעים לזה ש... אתם צריכים להיפרד מהילד. התובנה הזאת היא כל כך קשה, והרבה לא הצליחו להבין אותה. אני זוכרת סיפור על איזו ילדה בברלין, שאבא שלה אהב אותה אהבת נפש, והם ממש, והיא שמה אותה בטרנספורט הילדים לבריטניה, שזה גם נס היה להיכנס לטרנספורט הזה, שזה היו 10,000 ילדים שנשלחו מברלין לשם, והיא כבר כן בטרנספורט, היא יושבת ברכבת, והוא מושך אותה החוצה. מאהבה. ובסוף היא הגיעה לאושוויץ. אז אותו דבר עם האימהות כאן, היא מנסה בכל דרך שהילד ינצל, היא מוסרת אותו, היא מעבירה אותו, היא לוקחת אותו איתה, ובסוף אתה לא יכול לדעת בדברים האלה. בסוף דווקא בבית היתומים, איכן שהוא היה, אז בית היתומים שרד, והם נרצחו כשיוציא אותו ברגע האחרון. אז ההחלטות האלה הן בכלל בלתי סבירות ברמה האנושית. אני חושבת שבאמת הנושא של אימהות, קשה אפילו בכלל לדבר עליו, החומרים שנשארו הם מדהימים, גם הילדים לא תמיד מבינים בכלל. עכשיו עוד דבר אני רוצה להגיד, שלמשל, את מי שמו במסתור? משפחה עם 10 ילדים באיזשהו כפר, משפחה ענייה, היא לא יכולה למסור 10 ילדים למסתור. אין לאן ואין על מה לדבר, לוקחים את כולם והולכים ונרצחים. מי שמסר זה בדרך כלל משפחות שהיה ילד אחד, משפחות מאוד עמידות שיכלו לשלם. מדובר על הרבה כסף. אז לפעמים באמת אחר כך, גם כשנגמר הכסף וכבר ההורים לא היו, אז עדיין האישה בדרך כלל ששמרה על הילד משאירה אותו, אבל הרבה פעמים לא, נגמר הכסף, הוא אף מהבית. אז צריך, אז לכן כאילו המסתור הוא אפשרות מאוד מאוד מצומצמת, והיא קשורה בהמון המון תובנות. ובדרך כלל הולכים עם הילד, וברגע הכי אקוטי זה בשלב הסלקציות, היו משלוחים שבכלל לא היו סלקציות, אבל בשלב הסלקציות, שוב, יש את העניין הזה או שהאימא מחזיקה את הילד והולכת איתו ולא נותנת לשום דבר להפריע, אפילו לפעמים, אבל ברגע האחרון, זה חייל מוציא לו את הילד ותוקע את זה למישהו אחר, שהוא ילך לאיזה סבתא, והיא נסחבת לצד השני, למרות רצונה. אבל כל דבר, אישה בהיריון במצב הזה, זה מוות בטוח, הריונות.
היו פעם, לפעמים כאלה שנכנסו עם, בהיריון, והם ילדו את התינוקות, והם פשוט נפטרו מהם, כי אחרת הן היו נרצחות. אימהות אולי באמת אחד הפצעים הכי גדולים של, של השואה. נעבור הלאה. נעבור הלאה לטיפול באחר. זו גלויה שכתבה סטפה דרך הצלב האדום לאנשי עין חרוד ב-1940. יקירתי, אנחנו בריאים. אני קצת עובדת בבית, בבית הילדים, וקורצ'אק הוא עובד הרבה. לא הגעתי כי אני לא רוצה לנסוע בלי הילדים. שלך, סטפה, השני באפריל 1940. טוב, כאן אנחנו מגיעים לסיפור של יאנוש קורצ'אק, שכולם מכירים אותו, כל העולם מכיר אותו. זה סיפור, אין לי שום דבר נגד קורצ'אק, אין לי שום דבר, הוא אכן הלך עם הילדים, והוא טיפל ב, הוא יותר טיפל באמת בצד, בצדדים היותר רוחניים. מי שהקימה את בית הילדים הזה, לפני מלחמת העולם הראשונה, הייתה סטפניה, היא למדה בבלגיה, והיא למדה בבלגיה, ושם היא פגשה אותו, הוא למד רפואה, היא למדה חינוך, והיא מזמינה אותו לעבוד בבית הילדים, והם עובדים אחד ליד השני לאורך הרבה שנים, ולמעלה מ-20 שנה, ואז בשנות ה-30, לקראת סוף שנות ה-30, היא מחליטה שהיא נוסעת ארצה. היא נוסעת ארצה, היא מגיעה לעין חרוד. היא מתחילה לעבוד פה עם הילדים, דווקא לא כל כך, היא כבר שהייתה מנוסה בכל, לא כל כך קיבלו אותה, הם היו יותר צעירים, הם לא כך הבינו מה היא רוצה, לא משנה. סך הכל היא עבדה פה בעין חרוד, ו... הייתה בחברות עם האנשים, ואז היא שומעת שפורצת המלחמה, היא לוקחת הרגליים, היא נוסעת לחזרה לוורשה, לבית הילדים. האמת שקורצ'אק גם רצה לעלות, אבל הוא רצה תנאים מיוחדים, ולא נתנו לו פה בארץ. בקיצור, שניהם שוב בבית הילדים, ואז ניתן את ההוראה להיכנס לגטו, ומעין חרוד, כשהם שומעים מה קורה, הם שולחים סרטיפיקט דרך הצלב האדום. והיא, מה שיקראת עכשיו, דנה, זה בעצם התשובה שלה לסרטיפיקט שהיא מוותרת עליו. היא אומרת, אני לא חוזרת בלי הילדים. והם עוד לא ידעו בדיוק מה הולך לקרות. אז היא אמרה, אני לא חוזרת בלי הילדים. היא נשארה שם. אז כולם יודעים על, על, על קורצ'אק, על סטפה בודדים, למרות שהיום כבר השם שלה די מוכר יותר בפולין. אבל הסיפור הזה הוא בעייתי מבחינה אחרת בכלל. דבר ראשון הוא בעייתי, מה פתאום דווקא קורצ'אק עשו ממנו גיבור על. גיבור על. באומניות שלו. יש פה, דעתי, מי שעשה את זה יותר זה היה הפולנים, כי ברגע שיש יהודי אחד גיבור על, אז כל האחרים מתנהגים אחרת. אז כל האחרים לא הולכים עם הילדים אל המוות. קורצ'אק הוא היחיד שעושה את זה. זה דבר אחד. דבר שני, זה הייתה תופעה, כל מנהלי בתי הילדים כמעט, בראש בתי הילדים, בהרבה עמדו נשים, עמדו גם גברים, אבל היו המון נשים מאוד משכילות, חלקן רופאות, חלקן פשוט נשות חינוך גדולות. תחשבו, רק בגטו ורשה יש 100,000 ילדים. עכשיו, בבית הילדים של קורצ'אק היה פחות מ-200 ילדים, אז תחשבו כמה בתי ילדים יש. עכשיו, אני בדקתי את הנושא הזה וחקרתי אותו, ונתתי עליו הרצאה אפילו במכון המחקר של יד ושם בזמנו, ואני בעצמי, היו לי דוגמאות של כמה עשרות מקרים כאלה. עכשיו, זה דוגמה, ברגע שזה בשואה, כאילו בכלל למצוא משהו, זה נדיר ביותר, אז 15 דוגמאות זה אומר שזה נפלא. תופעה, הם הלכו עם הילדים אל מותם מבחירה. עכשיו תגידו מה זה מבחירה, הרי לא, אז הילדים קיבלו צו שילוח, אנשים האלה בעיקר המנהלות וכדומה, הם יכלו לעזוב. הם יכלו לחכות, הם יכלו לא לצאת עם המשלוח. עכשיו זה לא רק בתי ילדים, זה בתי חולים, בתי חולים חולי נפש, בתי חולים.
המון אנשים צועדים מרצונם עם עיניים פקוחות אל המוות עם הילדים, בגלל שזה האחריות שלהם. הנה, זאת קבלת החלטה, שאתה אומר, בשואה הם לא יוכלו לקבל החלטות. קיבלו החלטות. אתה לא יכול לשבור את הבן אדם שבפנים. אתה יכול לעשות אותו קורבן, הוא לא מוכרח להיות קורבני בתוכו. הוא יכול לקבל החלטה משמעותית כל כך, ללכת אל המוות עם הילדים, והם עושים את זה, והם מרגישים, יש אחד המקרים, יש לי שלושה מקרים זו תופעה כל כך מרגשת בעיניי. דוקטור רוזה שבת גברונסקה, נדמה לי שכבר הזכרתי אותה, שהיא הייתה בווילנה ביודנראט, ואחרי כמה זמן העיפו אותה, רופאה, משפחה של רופאים, נדמה לי שאפילו היו לה ארבעה בעלים. כלומר, אדם מודרני לכל דבר, עם גישה, עם תבונה. אז היא אחראית על הילדים בגטו וילנה, והיא אומרת לצוותים שלה, היא אחראית על כל הילדים, בתי הילדים, היא דואגת להם לאוכל ולכל הדברים, ויש מוטו שכתוב שם, שהיא הכתיבה אותו. אם נרעד מפחד כל יום, אנו נאפשר להם להרוס אותנו לא פעם אחת, אלא כל יום. הילדים ירגישו זאת ויסבלו. אני מסרבת לחשוב על דבר מעבר למה שצריך, לדאוג לבריאות וטובת הילדים משעה לשעה. זאת צריכה להיות מטרתנו והמוטו הקדוש של הבית הזה. עכשיו, היא יכלה יוציא את הבת שלה עם המשפחה של הבת למנזר בחוץ, היו לה את כל הקשרים בעולם, והיא הולכת עם הילדים. הם כנראה נרצחו בסוביבור במשלוח הזה. יש תופעה עוד יותר מרגשת, אני לא יודעת איך להגיד אותה אפילו. דוקטור טונה מינץ, רופאה גם כן מאוד ידועה, מכובדת בפולין, היא הייתה מנהלת של מדם, שזה בית ילדים של הבונד. עכשיו, את הבונד גם, בתוך הנרטיב הציוני, מוחקים את הבונד, שזה בעצם המפלגה הסוציאליסטית. ואח שלה הוא המזכיר של טרוצקי. זה קשר מטורף, כאילו, תבינו, היא מחוברת, הבעל של הרופא, הוא יושב במחנה, גם עצרו אותו, אבל לא כיהודי. ויש לה ילד, והיא נכנסת איתו, והיא מנהלת את הבית ילדים הזה, כ-200 ילדים, והילד שם איתה, ומודיעים לה, המשלוח ביום כזה וכזה וכזה, מכינים לה את דרכי נמצטות כולם, הבעל, האח הזה, כולם, היא לא רק שהיא לא עוזבת, היא לוקחת את הילד איתה, והיא כותבת מכתב לבעל הזה שלה, והיא משאירה לו אותו, והיא אומרת, אני לא יכולתי, הוא הולך איתנו. ואני יודעת שסביב הדבר הזה במשפחה אצלם היה כעס נוראי, אבל אני אומרת, מי אנחנו בכלל? שנגיד דברים כאלה, היא הרי לראות את זה בעיניים שלה, לא, היא והילד והילדים זה אותו הדבר. והיא מוציאה, שעה לפני שבאה משלוח, היא מוציאה, את האנשים שלא רצו להשתתף במשלוח, את החלק מהצוות, מוציאה דרך דלת סתרים. כלומר, לא הייתה לה שום בעיה לברוח ולהוציא את הילד איתה. היא הולכת, היא לובשת החלוק הלבן, והיא צועדת בראש הילדים אל הרכבת. הדמות הכי אהובה עליי, אולי קשה לי להגיד כבר, הכי מדהימה, אחת המדהימות ביותר, הנריאטה פימנטל מאמסטרדם. תקצרי אותי כשצריך, בסדר? דנה, כי אני... הנריאטה פימנטל, אישה בת 67, מנהלת מעון ילדים באמסטרדם, מעון יומי בהתחלה, שהיה לאורך תקופות, היא משתמשת בשיטות הכי מודרניות, חינוך, אתם בטח מכירים את כל השיטות, כל מיני... והכל אצלה מצוחצח ומתוקתק, היא קפדנית מאוד, היא תמיד נובשת ככה... כמו שצריך, ויש לה תמיד כלב קטן מתחת לבית השחי. היא מנהלת הבית ילדים הזה. עכשיו, מול הבית ילדים ישנו התיאטרון היהודי. אני בטוחה שהרבה מכם היו באמסטרדם, ומכירים פחות או יותר את המקום. בתיאטרון היהודי רוכזו כל היהודים לפני משלוח. היום ונורא, כי הייתה צפיפות מטורפת, הם ישנו על הכיסאות, הכל היה נורא, ואפילו הגרמנים זה כבר לא מצא חן בעיניהם. אז מה הם עשו? הם אמרו, אוקיי, כל הילדים יהיו במעון ממול, וברגע המשלוח הם מתאחדים.
אני יכולה לדבר על זה שעות, אבל מה שהיא עושה, האישה הזו, היא, נכון שהיא חוברת לגבר שהוא היה ביודנרט, כי היא הייתה צריכה שהוא ימחוק שמות, היא מוציאה ילדים בעזרת הצוות שלה. יש לה שלוש בנות שהיא שולחת דבר ראשון את ההורים לשכנע אותם לתת את הילדים. ברגע שמישהו משתכנע, למשל, לתת תינוק, הנערות האלה לוקחות את הילד כאילו לבית הילדים, הן מוציאות אותו היא קשרה קשר עם המחתרת של הסטודנטים. לפעמים, כשהרכבת עברה באמצע, אז מהר היו מוציאים ילד. דרך אגב, הנאצים ישבו גם בבית, מול הבית הזה וגם מול הבית השני. אז היה צריך להסיט את מבטם. לפעמים שמו את הילד, את התינוק בתוך פח השפע. לפעמים הלכו כאילו לחורשה על יד וחזרו עם פחות ילדים. בקיצור, אם היא, וכשההורה צריך לנסוע, אז או שמחוקים את השם של הילד מהטרנספורט, האיש מהיודנרט, או שנותנים לאימא, תחשבו רק על זה, או לאבא, קרית ובתוכה בובה. וכשלא היו בובות, אז הם עשו איזשהו, כמו איזה, מילאו את זה במשהו שזה ייראה נפוח. היא מצילה בצורה כזו, אין רשימה, אבל יש כאלה שאומרים 1,000, למעלה מ-600 ילדים. והיא אחר כך נוסעת מרצונה המוחלט, אלה קשרים בעירייה, אלה היא הייתה מחוברת לכל מי שאפשר, היא מרצונה נוסעת עם הילדים אל מותם, זה בסוף ספטמבר, ואצלנו 9 בספטמבר 43. אני לא מדליקה נר לאף אחד במשפחה אצלנו, ויש לנו באמת, מה שנקרא, כי אנחנו זוכרים, ואותה לדעתי אף אחד לא זוכר. אישה גדולה. אין מילים. יהודית, אנחנו נעבור לנושא הבא, והנושא הוא נשיות. שנייה שאני גם אמצא את הדפים. נשיות זה כאילו לבחר. של לינה. הנה, את מקריאה את החזייה? אוקיי. לינה ברזין, מתוך עדותה ביד ושם ב-1968. הלבישו אותנו בבגדי אסירים, מכנסי פסים גבריים וכותונת או ז'קט גבריים. לא יכולתי להתהלך ללא חזייה. בהיותי תופרת חזיות המקצועי, התחלתי לחלום ולתכנן איך וממה לתפור לי חזייה. כפי שאומרים, אם מחפשים, מוצאים. שתי האחיות שלי קיבלו ז'קטים גבריים שבשרבולים הייתה להן בטנה. פרמתי את הבטנה מהשרבולים שלהם, והנה, היה לי בד. מהכותונת הגברית שלי פרמתי שלושה כפתורים. אישה שמצאה בז'קט של המחת נתנה לי אותה בתמורה לאוכל שלי ליום שלם. מהסרט שמסביב לשמיכה פרמתי חוטים, והיה לי כל מה שהיה לי נחוץ לתפירת חזייה. אך אז צצה בעיה מסובכת ביותר. היכן משיגים מספריים? אך מפני שהקורח הוא אבי כל ההמצאה, עלה בדעתי שאילו היה לי שבר זכוכית, הייתי יכולה לגזור בו. אחרי חיפושים רבים בצריפים, מצאתי חלון שבור. משם הוצאתי שבר זכוכית, נשכבתי על הארץ עם הבד שלי, ועם שבר הזכוכית, וגזרתי את הפריט יקר המציאות. תפרתי אותו. לבשתי את החזייה כמעט 7 חודשים, עד לשחרור, בינואר 23, 1945. הייתי האישה היחידה, מבין אלפים, שהיה לה פריט לבוש כזה. השאר קינו בי וחלמו על חזייה. כולו חזייה, כן? זה לא להאמין. פה, בימי הקורונה, אני היום פעם ראשונה אחרי חודש וחצי שלבשתי חזייה. אבל זה מהצד. היא בעצם מקובנה, והבת נלקחת באקצית הילדים. עכשיו, כשהיא מגיעה למחנה, והיא משקיעה את המאמץ הענק הזה בתפירת החזייה, זה בעצם תהליך נפשי של... זה אמצעי הישרדות בשבילה. זה לא לחשוב על הילדה, זה לא לחשוב על מה שקורה, זה איכשהו להתמקד במשהו שהיא טובה בו, ושהיא יכולה להתגאות בו, והיא עסוקה בו.
עכשיו, כשהיא שולחת את, את החזייה עם מכתב ליד ושם ב-68, ביד ושם היה רק ארכיון בכלל, של מסמכים, הם קיבלו את המכתב, את החזייה הם שמו בצד, אף אחד לא הבין מה היא רוצה, עד שמצאנו והצלחנו לחבר בין שני הדברים. עכשיו, למה היא שולחת את החזייה? היא שולחת את החזייה למוזיאון, ביד ושם היא שמעה שיש מוזיאון, היא במקסיקו, כי אם אולי יש סיכוי של אחוז אחד, כשהיא יודעת שזה לא יכול להיות, שהבת שלה במקרה כן שרדה, והיא תלך, והיא תגיע למוזיאון ביד ושם, והיא תראה, ואולי החזייה שלה תהיה מוצגת, אז היא תדע שאימא שלה גם שרדה. כלומר, זה באמת, זה מכל הכיוונים הסיפור הזה. אבל מה ש... כל הנושא של הנשיות, זה לא... היופי בשואה בכלל היה לו, לפעמים הוא שיחק לטובת האישה, לפעמים הוא שיחק לרעתה. אבל הרבה פעמים גם זה נושא של הישרדות, כי בסלקציות, אם אתה נראה טוב, אז אתה יכול לחיות. אז היו לוקחים את ה... הלו זה הכל שם, הלבנים אדומות, ומגרדים אותם ושמים על, על הפנים, זאת הייתה שמה לאימא שכבר נראתה נורא, וזה, או כל מיני דברים כאלה. ולמשל, יש אחד הבגדים שיש, שיש באוסף של יד ושם, של האוסף החפצים, שהקולגות שלי, חביבה פלד, קרמלי, הקימה כשבאנו לעבוד שם. אז יש בגד עם הסימן מאחור, שעושים עליה עם צבע כזה והכל, שהן אסירות, והיא שמה חרוז במקום של הכפתור, היה לה חרוז ורוד מפלסטיק. אז אתה אומר, רגע, היא הרי לא שמה את זה בשביל למצוא חן. היא שמה את זה בשביל עצמה, בשביל להרגיש בן אדם. וזה זה המשמעות של נשיות בתקופה הזו, כי מהרבה בחינות, כל הנושא של מחזור כמובן נעלם, היו להם דלקות שתן מזעזעות פשוט, כי הכל היה עם קור, לא היה להם בגדים תחתוניים. אחד הקור בי, אתם יודעים מה שהולך באירופה. אז הם את כל, את כל הסבל ואת כל הכאב הזה, הם מנסות לחשוב גם על היבטים אחרים שקשורים לנשיות שלהם, זה אמצעי הישרדות. אנחנו נעשה כאן התנחתא קצרה עם ענת, ונאפשר ליהודית לשתות קצת ולנוח רגע. בבקשה ענת, אני אוריד אותך. מיוט. ענת, רק תורידי את עצמך ממיוט, אני לא יכולה לעשות את זה בשבילך. כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי פתאום גם את. בואי אימא, בואי אימא, בואי שבי איתי מעט. בואי אימא, בואי אימא, בואי שבי איתי מעט. בעצים מכה הרוח, בידייך כוחמות. אל תלכי, ספרי לי אימא, איך באים החלומות. אל תלכי, ספרי לי אימא, איך באים החלומות. אם פתאום מלאך יופיע אל חדרי, יבוא בלט. בואי אימא, בואי אימא, ותראי אותו גם את. בואי אימא, בואי אימא, ותראי אותו גם את. לא איני פוחד בחושך, לא איני בוכה בכלל. בואי אימא, בואי אימא, שבי איתי עד שגדל. בואי אימא, בואי אימא,
שביתי השגדה. תודה רבה לענת פורט. אנחנו נעבור לנושא הבא שלנו. והנושא הבא שלנו, אנחנו לא התעכבנו על השקופית הזו, אז תוכלו ככה להביט בה. הנושא הבא שלנו יעסוק בפרטיזנים. מתוך פני סולומיאן לוץ, נערה מול גרדום, מורשת וספריית פועלים, 1971. בקיון חושים שנשתלט עליי מחמת האלכוהול, סוט שלא הבשילו, קטעתי אפילו אצבע, שנדלדלה מחוברת לכף היד במיתרי פרקים בלבד. כל זאת ביצעתי, לא מתוך ידענות יתרה, אולם בכל ליבי, באליצות. וראה זה פלא, איש לא לקה בזיהום. איש לא בא בתרוניות. הכל בהתאם לחוק הרפואה הפרטיזנית. יגליד כמו אצל כלב. בתנאי היער נקטתי בשיטה של ריפוי טבעי, והשתמשתי בעשבי המרפא שצמחו ביער, או בשדות ובקרי המרעה הסמוכים. העיקרים הכירו עשבים רבים וידעו את השימוש הנכון בהם. ולאחר שמצאתי את הספר, הרופא השומר על הבריאות, המושתת על יסודות של ריפוי טבעי, נעשיתי מעריצה נלהבת של שיטה זו. כן, פני סולומיאן, בעצם היא הייתה סוג של פיזיותרפיסטית, והיא הופכת להיות אצל הפרטיזנים בעצם רופאה. עכשיו בואו נדבר קצת על הפרטיזנים. לפרטיזנים בדרך כלל רק הגיעו גברים, הגברים היהודיים, וגם שם רובם היו, הם לא התקבלו טוב הרבה פעמים אצל הפרטיזנים, הרבה פעמים ירו בהם בגב גם, והם היו יותר בקבוצות של, נתנו שירותים מסוגים שונים לפרטיזנים. הם חיו בתוך היערות, והיו גם דבר נורא מעניין, עוד דבר היה שהיהודים עשו, יש איזה שלוש, אני חושבת, מכנות משפחה, שיצרו זוגות והם אספו לשם יהודים, והם היו באמת נותנים אוכל, תפירה, כל הדברים שנזקקו להם הפרטיזנים, כל הדברים מסביב. עכשיו, היהודים, גם הקבוצות היהודיות, שהיא כנראה הייתה שייכת לאחת מהם, זו קבוצה כנראה מאוד קטנה הייתה, הייתה בעיה מאוד קשה לנשים במקומות האלה, הן היו צריכות כל אחת שיהיה לה מגן מהפרטיזן, אחד הפרטיזנים היה צריך להיות כמו הבן זוג שלה או האחראי עליה, איתו הם קיימת יחסים וכדומה, ואז האחרים לא נוגעים בה. הספר של פני מדבר על זה בצורה מאוד מאוד, מאוד, מאוד קשה, והיא אומרת, לא רק שהיא הייתה צריכה לתת שירותי מין, כן, אם היא לא, אז נוסף לכל, גם למשל כשהיא ניתחה, היא עשתה את הניתוחים, אז אחר כך גם היא הייתה צריכה לרחוץ את הרצפה ולנקות, כי היא אישה. אז המצב שלהם בסך הכל היה מאוד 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 לא פשוט. אני אדבר על על מחתרות ועל על נושא המחתרות בכלל. מחתרות במזרח אירופה, הם היו ברובן של התנועות הציוניות. אני אגיד רק על פני, שאחר כך היא הייתה פיזיותרפיסטית בתל אביב, באיכילוב. כמעט אני חושבת את המערך כשהגיע או משהו. המחתרות במזרח אירופה, שהן כל כך ידועות, וכולם יודעים את השמות שלהם וכדומה וכדומה, ואף אחת מהן לא עמדה בראש המחתרת אישה. היו נשים בתוך המעגל, אבל למעגל הזה הם היו מתחת. היו הרבה מאוד קשריות, הרבה מאוד ככה וככה, אבל הם לא קבעו את מה שיקרה.
ישנו ספר שמתבסס על יומן של יוסטינה שנמצא בלוחמי הגטאות. כשאני הגעתי ליד ושם, כולם כל הזמן דיברו, היומן של יוסטינה, היומן של יוסטינה, דוגמה מופלאה למחתרת בקרקוב, הם שמו שם פצצה באיזה בית קפה ונהרגו גרמנים ותפסו אותם, ויוסטינה בכלא יושבת עם, הם היו במין חדר גדול כזה עם עוד יהודיות, והן ביחד אוספות כל מיני ניירות שזאת קיבלה לנייר טואלט, או כל מיני ניירות, ויוסטינה שהיא בעצם, שמה, גוסטה דוידסון דרגר, שהיא בת הזוג של מפקד המחתרת הזו, אז היא כותבת בעצם בשם כולם. אז בשבילה, אני כל הזמן, בסוף אמרתי, אני רוצה רגע לקרוא את היומן הזה, מה כתוב בו ביומן הזה? שמפאר כל כך את המחתרת בקרקוב. אני אקריא שני ציטוטים. מרק פרק את האקדח לחלקיו, ואין יודע מי מאושר יותר בקרבו, הגבר שהשיג כלי לחימה, או הנער המשתובב בחפץ אהוב. זה עוד איכשהו. אחר כך היא מתארת את הרגע של קבלת ההחלטות של הקבוצה הזאת, למשל. הם הסתגרו בחדר. היא נסוגה כמו שצוותה. כמה הייתה משתוקקת להיות שם בפנים איתם? מן הדין היה שהיא תשב שם איתם. בהתייעצות יושבים רק בחורים. וגברים אין דרכם לסגת. כל נסיגה היא ביניהם תפוסה. תאמינו לי על הסיפור הזה של יוסטינה, יש לי להגיד מפה ועד הודעה חדשה גם על מה שקרה אחר כך. אבל באמת אולי יש, הספר הזה מסתובב, כל פעם שהיו מוצאים מהדורה חדשה, אז את הסיפור מאחור היו מקטנים. אז זה בנושא קבלת החלטות במחתרות של מזרח אירופה. כששוב, אני אומרת לכם, תזכרו שבעצם אם אתה מדבר על קרב או על ניסיון של קרב או פעולה, יש הרבה מאוד אנשים שסביבך ישלמו את המחיר. מישהי שאני אגיד, אזכיר אותה, שהייתה כן בפרטיזנים, היא הייתה בפרטיזנים של יוגוסלביה, גנרל דוקטור רוזה פאפו. שמה, הכינוי שלה היה גנרל עם עצמות. היא הייתה אחראית על כל המערך הרפואי של צבא השחרור העממי היוגוסלבי. היא הותרה באין ספור אותות הצטיינות, דמות משכמה ומעלה. מישהו שמע עליה? עכשיו, הסיפור, כמו שאמרתי לכם, כל הנושא של מחתרות במזרח אירופה, הם כמעט לא עסקו בהצלה, הם בעיקר, אבל מי כן עוסק בהצלה? זה המחתרות במרכז ומערב אירופה. ובמחתרות האלה אנשים מאוד משמעותיות, או שהן עומדות בראש המחתרת, או שהן פעילות מאוד סביב בתפקידים הראשיים של המחתרות, ובמקומות האלה, בלגיה, צרפת, הולנד, פשוט קשה לתאר איזה מערכת של הצלה נעשית שם. אני רק אזכיר, למשל, את בצרפת, אנדרה סלומון, יש בצרפת ארגון, שהוא בעצם הוקם במלחמת העולם הראשונה, ברוסיה, ארגון משהו כמו הג'וינט כזה, שנקרא עוזה. עכשיו היא, אנדרה סלומון, היא אחראית בעוזה על העובדות הסוציאליות. אז בהתחלה, בתחילת המלחמה, היא מארגנת משלוחים דרך פורטוגל, באונייה של ילדים ומשפחות לארצות הברית. היא יכלה להצטרף למשלוחים האלה. היא לא מצטרפת. ואז, כשמתחיל מרכז את היהודים במחנות וכדומה, היא מתחילה לשכנע בעזרת העובדות הסוציאליות להוציא את הילדים מהמחנה. שוב, מאבקים עם ההורים, אף אחד אומר, אבל הצליחה להוציא ושמה אותם בבתי ילדים. הבתי ילדים, אחד מבתי הילדים הלשינו עליו, הזיר והוא נתפס, והילדים והצוות נרצחו. ואז היא מחליטה להוציא את הילדים מהבתי ילדים. היא מוציאה את הילדים מהבתי ילדים, מפזרת אותם בכל צרפת. העובדות הסוציאליות מבקרות כל ילד, באות עם כסף, דואגות לראות מה יהיה. פשוט תופעה שלא תאמן.
באיזיה לבד הצילו 6,700 ילדים. בכל צרפת שבה שיתפו פעולה עם המחתרות, למשל של הצופים וכדומה, שגם היו מחתרות הצלה, כ-10,000 ילדים ניצלו. עכשיו, בבלגיה, בין 3,000, אידה סטרנו ואנדרי גלן, שהיא לא הייתה יהודיה, והיא חסידת אומות העולם, הם מצילים ביחד, תוך ארגון עם קבוצות של נשים, 3,000 עד 4,000 ילדים. גם בז'יגוטה הפולנית, שהוקמה יותר מאוחר, וזה המחתרת לעזרת היהודים בפולין, אז כולם מכירים את אירנה סנדלר, שבאמת מגיע לה כבוד ענק. אבל היו שם מלא, עם המון אנשים, המון נשים יהודיות גם, בתוך המחתרת הזו. אז בתוך המחתרות, רק בצורף, אזור מרכז ומערב אירופה, ניצלים 20,000 ילדים. מישהו יודע על הדבר הזה? 20,000 ילדים זה ילד ועוד ילד ועוד ועוד, אתה פשוט לא מאמין. ואף אחד לא יודע לה. אנדרי סלומון מגיעה לארץ, אחרי השואה, היא גרה באזור באר שבע משהו, לא, אף אחד לא מראיין אותה. אף אחד לא יודע מי בכלל. קשה לי מאוד עם כל הדברים האלה, כי אני חושבת שהדוגמאות של האנשים האלה, האנשים והאנשים, הן באמת מופלאות. הן עשו דברים... הילדים בדרך כלל לא יודעים מי הציל אותם, לכן אולי גם לא מדברים על זה, אבל זה חלק מזה שכל אחד יודע על איזה מחתרת במזרח אירופה, אני לא רוצה לדבר על המשמעויות שאם היא עשתה בכלל, אז מה היא עשתה, אבל אף אחד לא מדבר על המחתרות המדהימות האלה, ועל הדוגמה שהם נותנים, לעסוק בהצלה. יהודית, בנקודה הזו אנחנו נעבור לנושא הבא, חברות. ואני אפתח ואקריא את השיר יגיע מחר של וולי גריי. לפתע אני רואה טוב יותר ויפה יותר. עיניי נפקחות והן רואות את הפלא. עולם חדש. ובעולם החדש והנפלא אני רואה בנות בהירות שיער, שחורות וחומות. בנות יפות, מביטות מאחורי הסורגין, ופניהן מיוסרות מצער, ובניהן דולקות להבה. הנה, הנה כבר, עוד רגע ונמוגים הסורגים. שמחות הבנות ומחוללות נהנות מן העולם החדש, כל פרח בעיניהן פליאה, הנה העולם שציפו לו כל כך. ובעיניים גאות ומאושרות מסתכלות לרגע לאחור, אין עוד מבטי שנאה. ובני העולם החדש קוראים להן בכל רם. בנות, מערו, הנה שלכן העולם. כן, אנחנו מדברות על לילי קשטיכר, נכון? דיברנו עליה. הנה היא כאן. טוב, אני תכף אבדוק משהו, אני רוצה לומר משהו לגביה. אני רק רוצה להיות בטוחה שאני לא טועה. לילי קשטיכר היא סבתא של מיכל סלע, שנרצחה על ידי הבעל שלה השנה. הן גם מאוד דומות היו בפנים. חברות בתקופת השואה זה דבר מאוד משמעותי. כמו שאמרתי, אף אחד לא יכול לשרוד בלי עזרה של מישהו אחד. עכשיו, מצד שני, נראות בתקופת השואה זה דבר מאוד בעייתי. כלומר, אתה כמה שפחות שיראו אותך. אז עדיף אולי לא להיות בקבוצות גדולות. אבל מצד שני, בקבוצה גדולה יש לך יותר ביטחון. יש שתי קבוצות שאני ממש מרגיש אותי תמיד לדבר עליהן. אחת זה הצנר שפט, שפרופסור ג'ודי באומל כתבה עליהן מאמר. עשר בנות מקרקוב, שהן כולן, הן כולן חברות וקרובות, תשע מהן, והן דתיות, הן מבית יעקב, והן צרפו אליהן את אמא של מיכל גוברין, פרופסור גוברין,
שכח לי השם של אימא, סליחה, מיכל. בכל אופן, היא לקחו את, את הילד שלה, והיא רצתה להצטרף למשלוח עם הילד, והם לא נותנות לה, הם מחזיקות אותה. והיא מהשומר הצעיר. אז יש לנו כאן קבוצה של 9 חרדיות ואחת מהשומר הצעיר, והן הופכות להיות קבוצה כזו. והן מגיעות לאושוויץ, והן מסתובבות לראות, אולי הוא השאיר סימן מה רק בן שנלקח, והן לא מוצאות סימן. זה הפך להיות, מיכל כתבה על זה, וזה הפך להיות המוטו של תערוכת הילדים אצלנו, שעשיתי, ו... בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד שבאושוויץ, הן כל כך דואגות אחת לשנייה, שוב, אני אומרת, זה בעיה להיראות כקבוצה, אבל הן כל הזמן, אפילו אם הייתה סלקציה ומישהי לא עברה, הן היו דואגות שמישהי תבוא, והן היו מתחלפות, ושהיא תעבור עוד פעם את הסלקציה, והיא תראה יותר טוב, וזה, בכל אופן, הן כולן שרדו. אז זה הסיפור של הצנרשפט, הסיפור בארץ הוא גם מעניין, אבל אני לא אכנס אליו. הילדה גרינבאום, לדעתי זה אחד, מה שקיבלנו ממנה, זה אחד אלה החומרים אולי המעניינים ביותר, או המרגישים ביותר ביד ושם. הייתה ילדה בגרמניה, והיא נולדה ב-23, והיא מגיעה, לקחו את האבא, והאימא נאסרה, ואז היא מצטרפת ב-40 להכשרה. הכשרה ציונית. וב-43, היא עם ההכשרה מגיעות לאושוויץ בירקנאו. עכשיו, המדריכה, הייתה להם מדריכה. עכשיו, אין נערות. הייתה להם מדריכה, אנה בורינסקי. והמדריכה הזו, היא כאילו בצופים, מה שנקרא. היא עושה להם כל מיני פגישות וישיבות, ונותנת להם, עושה להם כל מיני דברים קטנים את זה, שהן סוגי מתנות כאלה קטנות, ופשוט אתה לא מאמין, בשביל לעשות דברים כאלה באושוויץ, צריך באמת תעצומות נפש בלתי רגילות לדבר הזה. אני חושבת שהיא חיה, אני ראיתי אותה בווידאו עם הנכד, כי הוא... היא גרה בנצר סירני, גם הבעל שלה ניצול אושוויץ היה, והוא נפטר. אז היא הכינה להם סימנייה, והיא גם, באושוויץ, כמו שאתם יודעים, הייתה תזמורת הנשים, שזה סיפור בפני עצמו. בכל אופן, היא הייתה כותבת התווים בתזמורת הנשים, וגם הגן עליה במידה מסוימת, והיא שרדה. אתם רוצים שאני אגיד מילה על תזמורת הנשים? אין כבר זמן. אולי בסוף, אם נספיק. אנחנו נעבור לנושא הבא, לנושא שנקרא אמונה. כן. אני אקריא קטע מתוך הדרשה שנשאה ליביה, שלימים חנה שפיגל, ממחנה פרשניץ, ביום כיפור 1944. אני מבקשת בשם כולנו, מהקדוש ברוך הוא, שיסלח לנו, כי פגענו בהורים, בקרובים ובאחים שלנו, בחברים שלנו. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיסלח לנו בשם אהובנו, כי אנחנו רחוקים מכל אהובנו, ולא יכולים לבקש מהם שיסלחו לנו. אני זוכרת את הרב שלנו בעיר גיור לפני נסיעתו לאושוויץ, הוא אסף אותנו וכך אמר בין השאר, לא המקום הוא המקדש את האדם, אלא האדם הוא המקדש את המקום. ביום הקדוש הזה עלינו לעמוד לפני המבחן. עלינו לשמור על הדיבר, לא תגנוב. כולנו מקבלים את אותה מנה מצומצמת ועלינו להסתפק בה. אני מרגישה שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו, ימחד את הדמעות מעינינו ויענה לנו בדברי התפילה. סלחתי. אני הגעתי אליה במקרה, וראיתם את איך שזה נראה, הניירות השבורים, הייתה תמונה כזו נדמה לי. בכל אופן, נשארה מהדרשה הזאת, הניירות התפוררו, בכלל כל הניירות בשואה הם בדרך כלל מאיכות מאוד גרועה, אז מאוד קשה לשמר אותם או לשמור אותם, אבל נשאר הקטע הזה שהיא מקריאה.
עכשיו, באמת, תחשבו, זה דבר מדהים. למה הבחור בא להקריא? כי היא הייתה פעם מורה. אז בין כל הנערות שהיו שם, אז היא היחידה שעוד איכשהו היה לה איזשהו תפקיד. אבל בכלל, כל הנושא של אמונה בשואה הוא נושא מאוד מאוד משמעותי, לטוב ולרע. הרבה אנשים כאילו עזבו את האמונה. מי שהצליח לשמור על האמונה, היה לו מתנה ענקית, כלומר, זה נותן כוח וזה חיזק, והם שמרו על מצוות, והם שמרו על... הם השתדלו לזכור את לוח השנה ולשאת תפילות וכל מיני דברים כאלה. ובאמת, זה משהו מדהים כשיש לך את זה. ודיברתי על זה שאני מכירה בן אדם אחד שהוא היה במשפחה בצרפת, במשפחה בזהות שאולה. הם לא היו במסתורת, אלא זהות שאולה. הוא ואח שלו נולדו בתקופה ההיא. עכשיו, הסיפור שאני... נשארת כל פעם מפה פעור, עשו לשניהם ברית מילה, שני הילדים. כלומר, בעצם אתה מסמן אותם. ועכשיו אתם בזהות שאולה של נוצרים. אז אתה מבין כמה האמונה הייתה חשובה. היא הייתה יותר חשובה. ולכן כן עשו את הברית מילה. אז מי שיש לו אמונה, הוא באמת, אפשר להגיד בר מזל, כי זה נותן המון כוח. ובאמת הדרשה הזאת שהיא מדברת עליה, היה שם קטע עוד קודם שהיא אומרת, אין לנו מה לתת אחת לשנייה, אבל יש לנו דבר אחד שתמיד אפשר לתת, וזה אהבה. ובתוך המקומות האלה, פתאום שהמילים האלה נאמרות, והן לא אוכלות את הפרוסת לחם שהנאצים יודעים, והם יודעים שזה, אז הם בכוונה, הם לא נותנים להם לשמור עליה. לשמוע את המילים האלה, וכן לצום, יש לזה כוח ענק. ובאמת... ומכאן המעבר לאוכל, שזה הנושא הבא שלנו. הנושא הבא שלנו הוא באמת אוכל, האחד לפני האחרון. כן. תראה לי שאני מפאת הזמן את הפרק. לא, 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 בסדר, אני אשארתי מראש. אוכל. יהודית. עופרי חטיג הייתה חולה, ולכן לא הגיעה לחלוקת הפרוסת הלחם היומית. עדית גומבוש הביאה לה את הלחם עם המכתב. היה לנו נייר לבן מאיכות ירודה. הוצאנו גיליון גדול וקיפלנו לחלקים קטנים. הבאתי חוט ומחט ותפרתי אותו שלא יתפרק. וכתבנו בו. לא אשכח, רכישה הולנדית אמרה לי, יש לי קוגל, עשוי מאגסים, תרשמי, תרשמי. ואמרתי לה, מעולם לא אכלתי אותו, אז אין לי כמיהה אליו. והיא אמרה, אבל יהיה כזה אושר לדבר עליו. אז עשיתי לה טובה ורשמתי אותו. המטרה הייתה להסביע את הצורך שלנו באוכל. אם אתה רעב, לא אכפת לך כלום חוץ מאוכל. כן, אוכל זה אחד הנושאים הכי משמעותיים בתקופת השואה. אבל דווקא אני רוצה להסתכל רגע על התמונה של האישה. בתערוכה שעבדנו עליה, התערוכה הייתה ב-2007, כשהמוזיאון נפתח ב-2005, אז שתי בחורות שעבדתי איתם, רינת פאביס וסוזי שור, ונינה שפרינגר אהרוני, שהיא עסקה בעצם, היא כל הנושא של תצלומים בתקופת השואה, זה אין מומחית גדולה ממנה, מה שאני ביקשתי שנחפש תמונות שאנשים האלה תראינה טוב. זה היה מאוד חשוב, כי בתמונות של הנאצים, שהם צילמו את רוב התמונות בתקופת השואה, כמעט את כולן, אנשים, או בכלל, כל אדם נראה שם תת אדם, לא יודעים מי הוא, לא יודעים מאיפה הוא, ודברים כאלה. ואני מאוד רציתי להדגיש את ההיבט, שהאנשים האלה הם נראות כמונו, כן? אין מה לעשות, אישה יפהפייה כמו יהודי. והיה חיפוש נואש, ועם חנן דלנגי, המעצב של התערוכה, שגם הפכנו את העולם בשביל למצוא חומר, לא מצאנו חומרים, רק מצאנו, הצלחנו למצוא תצלומים, טקסטים, ומעט מאוד חומרים. אז כל התערוכה הזאת הייתה מוקרנת על הקירות בעצם, זה היה הרעיון של חנן, והייתה ויטרינה קטנה שהיא הכילה את החומרים של אנשים,
הויזואליים, החומרים הטנג'בל, כאילו, אז זה רק הראה כמה החומרים של אנשים בעצם לא נשארו. אז עכשיו אני רוצה להגיד איזה משפט על נושא האוכל, אולי עוד קצת יותר, כי זה אחד הדברים שאני הכי... הוא כל כך מיוחד. כשהיה לרות בונדי, אני חושבת 80 שנה, ניצולת השואה, שהיא הייתה אישה מדהימה, שכתבה כל כך הרבה ספרים, היא תרגמה מצ'כית, והיא עשתה בעצמה ספר בישול שטעם החיים, שהיא אמרה שזה היה הספר שהכי נמכר שלה. היה לי קשר מאוד חזק לרות, וביום ההולדת ה-80 שלה עשו לה אירוע ביד ושם, ואני נתתי הרצאה על אוכל בשואה. עכשיו, דווקא רות אמרה לי, תשמעי, באושוויץ לא דיברנו על אוכל. היא הגיעה מצ'כיה, היא הייתה בתן הילדים, סיפור גדול. לא דיברנו על אוכל, הייתה אישה צעירה. ואז שהתחלתי לחקור את כל הסיפור הזה של האוכל, כי פתאום התחילו להגיע אלינו כל מיני דברים שקשורים במתכונים בשואה. אחד הדברים הראשונים הגיע, כשהגעתי ליד ושם, הגיע ספר מארצות הברית, מהמוזיאון, שנקרא מתכונים בטרזי. ואני זוכרת איך צחקו ביד ושם על המוזיאון באמריקה, נו, על במה הם מתעסקים, במתכונים, כאילו שמישהו בישל. ולאט לאט אני מתחילה להבין שיש תופעה, תופעה של מתכונים בשואה. עכשיו, התופעה הזו בעצם מתחילה להתקיים אחרי שאנשים עוזבות את הגטו, שהן מגיעות למחנות. ויוצא מן הכלל זה טרזין, ששם מתברר שכשהן היו יושבות ומקלפות תפוחי אדמה במטבחים, הן כן היו מחליפות כבר מתכונים. אבל כשהן הגיעו למחנות זה כמעט נהיה אובססיה. ברוונסבורג, שזה היה מחנה נשים מאוד גדול, יש ממש ספרי מתכונים שהנשים האלה עושות. וזה נורא נורא מעניין, כי אחד הבעיות, פרופסור יודית בובר אגסי חקרה את רוונסבורג, והיא אמרה שאחד הבעיות המאוד קשות שם, שכל אישה באה ממקום אחר ולא היה שפה משותפת ותרבות משותפת וכדומה. אז אלה שעבדו בפיליפס, בבית החרושת פיליפס, הם ביטחו לעצמם מנהג שהן היו כותבות את המתכונים האלה. יש ספרי מתכונים של 236 מתכונים, ולא אחד, יש כמה וכמה. עכשיו, רוב מי כבר ניצל? מי היה בתקופה הזאת עוד חי? זה אנשים בדרך כלל יותר צעירות. היו נשים שהן בכלל לא בישלו בחיים. אבל המתכונים, זה היה הלהיט. הן כל הזמן מתעסקות עם מתכונים. עשי, שאני לא האמנתי, ולמרות רות בונדי, שאני הוכחתי לה, שהיא אמרה לי, טוב, אם מישהו דיבר על מתכונים באושוויץ, זה בטח ההונגריות שהם הגיעו מאוחר, אז הם עוד היו במצב טוב, הם היו מסוגלות לדבר על אוכל. אמרתי לה, רות, את יודעת, שרות אליאז, שהייתה חברתה, כותבת, אחרי ארוחת הערב העלובה, נאספנו כמה בנות בדרך כלל בקומה השלישית של הדרגשים, והתחלנו לבשל. והן מבשלות ומבשלות ומבשלות, ומה לא הן מבשלות. לילי ריקמן, שפגשתי אותה גם, והיא מתחילה לספר את כל הסיפור הזה, הן שוכבות על הדרגשים, והן צועקות אחת לשנייה. תגידי, אז במתכון הזה זה 20 ביצים או 18? כאילו שמישהו בכלל כתב וכאילו שמישהו זכר. אבל להפתעתי המרובה, הצלחנו, כן, אישה אחת, אפילו נשטרודה קאסוביץ', נשאר לה טקסט כתוב של מתכונים. היא בכלל פיתחה את זה לשיטה עוד יותר מוזרה. היא עם חברה שלה, הם היו עושות כל מיני טקסים. היו שהיא הייתה באה כאילו לשתות קפה של חמש אצלה, ואחרי העבודה על הדרגש, והיא הייתה מסבירה איזו הוגה היא יפתה לכבוד הקפה של הזה. או למשל, היא מספרת דבר... פשוט קשה להאמין, על איזו מסיבה של דיפלומטים שנערכת, ומה חילקו בדיפלומטים האלה. ריטה וייס, שהיא ממחנה משטוטהוף, הבת שלה, שהיא עושה סרטים דוקומנטריים, רונית וייס ברקוביץ', צילמה את אימא שלה, מכינה עוגת יום הולדת מפוארת, והאימא אומרת, טוב, תראו, את המתכון קיבלתי בשטוטהוף. אבל לא צריך לזכור את שוטוף יומת, אבל ההוגה מאוד טעימה. עכשיו, מה אני אומרת על כל הדבר הזה? שהמתכונים האלה, הם הופכים לאמצעי הישרדות לנשים. הם בעצם כמו תפילה מהרבה בחינות.
הם כמו משחק ויצירה אצל ילדים. והם אמצעי רוחני. הם משהו שזה מזכיר לך את העבר. אתה גאה בזה, אז אתה יכול לספר את זה לאחר. אצלנו עשו יותר טוב. זה נותן לך תחושה של חום וגאווה לבית, וזה גם נותן תקווה. כי בשביל לזכור שעשו מתכון כזה, כמו שריטה עשתה, אז זה סימן שהיא תחיה. אז יש בזה כל כך הרבה אלמנטים, ובאמת זה מזכיר לי מאוד מאוד את נושא התפילה, איך באמצעות המתכונים האלה, הן הופכות אותם בעצם לבית שהיה פעם, שהם היו בו. האוכל הוא באמת סוג של יצירה, ועם זאת אנחנו נעבור לנושא האחרון שלנו להיום, יצירה. אני אקריא שיר שנקרא שיר, שנכתב ב-1941 ביולי, על ידי סלמה מאורבך אייזנגר. אני רוצה לחיות, אני רוצה לצחוק ולהרים מסעות, אני רוצה להילחם, לאהוב ולשנוא ולאחוז את השמיים בידיי. אני רוצה להיות חופשייה ולנשום ולצעוק. איני רוצה למות, לא, לא. כן, אז סלמה היא נפטרה מטיטוס בטרנסניסטריה, מקום, אחד המקומות הנוראים והלא ידועים בכלל בשואה. זה היום במערב אוקראינה. בעצם זה היה מסופח לרומניה בתקופת המלחמה, ואנשים מהאזורים הצפוניים נשלחו לשם, נגיד אפלפלד למשל. אני נסעתי בשנות ה-90, עשו סרט על אפלפלד, והצלחתי להצטרף, ואז היינו בטרנסניסטריה, שעד עד, עד אז אפילו נראתה כמו גיהנום. חלק ארץ מאוד יפה, אבל פשוט... אז סלמה מגיעה לשם, והיא כותבת חוברת כזאת, שהיא רצתה להעביר לחבר שלה, לייזר במחנה כפייה, כמו שאתם רואים פה, והיא מנסה לברוח, היא שוברת רגל, והם מגורשים לטרנסניסטריה. זה הליכה בדרך כלל ברגל מזעזעת, אם עוברים את הנהר, את הבור, וטובעים שם. סיפור, בקיצור, היא הגיעה בסוף איכשהו למחנה, והיא נפטרת לדעתי מטיפוס. עכשיו, זלמה היא הבת דודה של פול צלן. פול צלן הוא מגדולי המשוררים בעולם, בוודאי גדול משוררי השואה. ואני משוכנעת שזלמה, עם הכישרון שלה, שהיא כותבת את השירים האלה, היא הייתה צומחת להיות דמות לא פחות מרשימה ממנו וכישרונית ממנו, את הכישרון רואים כבר. בגרמניה הם התפיסו את הספר הזה, והיא, הגרמנים בשבילם פול צלן, הם כאילו משייכים אותו גם אליהם. אז הספר הזה מאוד ידוע, והשירים שלה מאוד ידועים, וכולה הייתה בת 17. מדהים. וגם בסוף החבר לייזר נספה, והוא לא יודע שהיא נפטרה, והיא לא יודעת שהוא נהרג, שהוא טבע במפקורה. אבל הספר שרד אצל החברה, וככה אנחנו יודעים עליו. היום ונותרו לנו ממש דקות אחרונות, יהודית, ברשותכם, קודם כל, כפו שאתם יכולים לראות אותו בשקף, אפשר למצוא כל מיני טקסטים נוספים מהתערוכה. ואני רוצה גם להודות לארגון שוות שסייעו ליהודית להכין את המצגת הזו, נהדרת הזו שליוותה אותנו היום, ומי שתרצה נוכל גם להעביר לה את המצגת. ובנקודה הזו, אני מאוד אשמח לקחת שאלות ליהודית, למי שמעוניינת, לשלוח שאלה בצ'אט, ואני אוכל להקריא אותה, ויהודית תהיה כאן איתנו לענות. תודה רבה על כל ההערות. אם יש למישהו שאלה, מוזמנות
מוזמנות, מוזמנים. יהודית, עוד משהו שתרצי לומר? כן, אני חושבת, אתמול שאלו אותי גם, למה הנושא הזה לא פורץ קדימה, לקדמת הבמה? ובאמת אני אומרת שאנחנו לא מצליחים. עכשיו, יש קבוצה ענקית של חוקרות, זה לא רק המחקר שלי, המחקר שלי זה קצה הקרחון, יש קבוצה ענקית של חוקרות שחוקרת את הנושא הזה, יש המון חומרים, יש המון אנשים בארץ ובחול שחושבים כך, אבל לא מצליחים, כי הנרטיב השואתי הוא הפך להיות פוליטי, ושוב, לא ימין ושמאל, דווקא השמאל עשה את זה בהתחלה והימין עכשיו, כי זה נותן אפשרות מבחינה פוליטית להישגים, כי אנחנו קורבנות, אז מגיע לנו, וגם אנחנו יכולים לדכא אחרים, אז מגיע לנו, וגם הגבורה הזו, אז אנחנו גם גיבורים, ואנחנו הכי גדולים מכל העולם. ואני אומרת שאם אנחנו ניקח את הסיפור האמיתי הזה של השואה, את הצוואה הזאת, ואנחנו נצליח באמת להעביר אותה לקדמת הבמה ולהתחיל לנהוג לפיה, אז החיים שלנו יהיו יותר טובים. ונוכל באמת גם להיות דמות, מקום מוסר, החובה שלנו להיות אנשי המוסר של העולם, שנאבקים ברוע, שנאבקים ברצח, שעושים מאמצים למנוע דברים כאלה. אני בסוף אקריא לכם כן איזה משהו אחד של דוניה רוזן, לא אקראת, נכון שלא הקראתי אותו? היה לי ממש מקסים כאילו, כי זה מוטו שאני, זה הוצאתי מהספר שלה לפני המון שנים, גם שמתי אותו על המון תערוכות שלי, ואתמול בשבועות, פתאום מישהי אמרה, דוניה שרדה והגיעה לארץ, אני ידעתי שהיא עבדה אחר כך ביד ושם, והיא נפטרה בגיל מאוד צעיר, היא לא הקימה משפחה, ואז מישהי אמרה, אבא שלי, שנפטר השנה, הוא היה בן דוד שלה. אז זה נורא ריגש אותי. ואז, הבוקר הייתה, הוא היה עוד סלון אחד, כבר לא עומדת, אז פתאום, אחרי שהקראתי את השיר, מישהי שרה, אז היא שרה את השיר של דון, את הטקסט הזה. ביקשתי שיעבירו לי את זה. וזה כנראה מישהו הלחין את זה, וזה... אני לא מתפלא למה. כי דוניה הייתה נערה, בת 10, שכל משפחתה נרצחה. אני לא דיברתי על זה, נכון? דנה. לא. כל משפחתה נרצחה, והיא... בכפר, שאישה זקנה מטפלת בה. עכשיו, האישה הזקנה הזאת, היא לא יכלה להחזיק אותה בבית, כי הבן היה משתף פעולה, אז היא עשתה לה בור ביער, ויושבת שם הילדה הזאת, בת 10, והזקנה מביאה לה כל מיני אוכל וקצת זה, וכנראה הביאה לה גם קצת ניירות, אז היא כותבת שם טקסטים. והיא אחר כך הצליחה לקחת אותה איתה לארץ. היא, דוניה בטוחה שהיא היהודי האחרון בעולם. אז היא כותבת צוואה. והיא כותבת את זה, היא לא כותבת את זה ליהודים, כי הם לא נשארו. היא כותבת את זה לגויים, לאלה שעשו. אז היא כותבת ככה, רוצה אני שתקימו יד לנו. מצבה שתגיע עד השמיים. ציון שיראה אותו העולם כולו. פסל, לא משיש ולא מאבן. אלא ממעשים טובים. כי מאמינה אני באמונה שלמה, שרק מצבה כזאת עשויה להבטיח לכם ולילדיכם עתיד טוב יותר. מקסים. יהודית, יש פה ששאלות איך אפשר להגיע למחקר שלך, וכמו כן, אם יש לך איזשהם מסר על מה הדבר להעביר הלאה בנושא של... לפחות לא לוותר, לא לוותר. אתם הנשים הצעירות, פשוט, אנחנו, מה שנקרא הדור שלנו, של החוקרות ושל הנשים שעוסקו בדבר הזה, אנחנו כבר מבוגרות, לא הצלחנו, הצלחנו עד מידה מסוימת. אני חושבת שהתפקיד שלכם היום לקחת, וזה תפקיד, כאילו, אני אומרת את זה בכלל בחיים שלנו פה, מה שקורה. אסור להימנע צריך להיות אנשים פוליטיים, צריך להיות שאכפת לכם, מהחיים, צריך להיות אכפת לכם מהאחר, צריך לא לוותר לעצמנו ולחשוב שמישהו אחר יעשה את העבודה, כי לא יעשה את העבודה. אתם צריכות להיאבק על האמת שלכם. ואני חושבת שזה, אני רואה אתכם באמת, נשים צעירות ומוכשרות,
אין, זה עליכם היום. וזה ממש חשוב ללכת עם הדברים האלה. גם כי זה הצוואה, אבל לא רק. זה בשביל לחיות בצורה יותר נורמלית, בשביל להשאיר ארץ ועולם יותר טוב, צריך להיאבק, אין מה לעשות. והאנשים האלה נאבקו בתנאים הכי גרועים שרק אפשר להעלות על הדעת. אז אני חושבת שזה הדבר. עכשיו, יש מלא חומרים, יש מאמרים, כמו שאמרתי, של פרופסור ג'ודי באומל, פרופסור הרצוג, אסתר הרצוג, דליה, דליה אופר, בחוץ לארץ, יש המון חומרים. מי שעכשיו מובילה את כל, את כל הדבר הזה, זו שרון גבע. כהיסטוריונית צעירה. אז יש המון חומרים. יש מאמר שלי שהוא נקרא הכל שהוא עלם, באלף, האישה היהודיה בשואה, הוא מופיע בכתב העת של בצלאל והוא באינטרנט. שם באמת יש כאילו את כל הטקסטים, ויש גם מלא מלא הערות שמפנות אתכם לחומרים. פשוט, מי שרוצה להתעניין יותר, הוא יכול... וכמובן, האתר של יד ושם, יש שם חלק מהתערוכה גם, שגם הופיע בכל התמונות וכל החומרים האלה נלקחו משם. הקטלוג של התערוכה עזל לפני שנים. אבל יש חומרים. צריך פשוט להשקיע ולחפש, ולהגיע לדברים האלה, הם קיימים כולם. זהו. יהודית, תודה רבה. אני רוצה להודות לכולכן שהשתתפתן. וגם לגברים שאיתנו, תודה רבה שהצטרפתם והשתתפתם, ואני מדברת בלשון האנשים, אנחנו הרוב כאן. יהודית, היה מרתק ומעניין ומרגש ונוגע בכל כך הרבה רבדים ומקומות, אז באמת תודה רבה לך, ושתמשיכי לעשות את העבודה החשובה הזו, ושכולנו נתוכל לקחנו מהשיחה הזו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, דנה, לך ולכל החברות ולחברים. היה ממש תודה רבה לך. ביי, מעניין. תודה רבה. תודה רבה, היה ממש מעניין. איך אפשר להגיע לעוד אירועים כאלה? היו עוד אירועים כאלה? זיכרון בסלון, אפשר להיכנס לאתר ולראות עוד מפגשים ודברים בנושא של נשים. לא, בנושא נשים, בנושא נשים. אוקיי. אני חושבת ששוות גם העלו את החומר, נכון? אבל זה פחות או יותר מקביל למה שדיברנו. ההרצאה מוקלטת? כן, ההרצאה מוקלטת. איפה אפשר לראות ההקלטה? אנחנו נפרסם את זה באתר של זיכרון בסלון תוך מספר ימים. אז אני... האתר הזה לא כל כך ברור לי, אני לא מצליחה, איך מגיעים שם להקלטות? טוב, אני אחפש. אנחנו עדיין אין שם הקלטות, אבל יהיו הקלטות בעוד כמה ימים. את יכולה לשלוח בצור קשר בקשה, וישלחו לך את מה שאת תצטרכי. תודה רבה, יהודית, היה ממש ממש מרתק. תודה. אני מסכימה איתך עם זה שאנחנו צריכות לעשות את זה. תודה. אני אשמח להיות איתך בקשר. איך אפשר ליצור איתך קשר? תודה רבה, יפה. אני, זהו, אני בעולם אחר, יצאתי לפנסיה, אני גרה בגליל העליון, אני עוסקת כבר בדברים אחרים, ואני פשוט עם זיכרון בסלון, אני לא עומדת מולם עם הבקשות, אז פעם בשנה אני חוזרת לזה, וגם בסמינרים שלהם, אבל אני בעולם אחר היום. יהודית עושה אצלנו מילים. איפה אפשר למצוא את הספר שלך, יהודית? ספר עזל, מזמן. אני מצאתי עכשיו אחד ביד שנייה, יד שתיים באיזה מקום. זה נקרא, זה משיר של דליה רביקוביץ', כתמים של אור להיות אישה בשואה. יכול להיות שפה ושם תמצאו את זה עוד ביד שנייה. יש בטח בספריות, אבל יש, יש קטעים מזה, דווקא לא תמיד הקטעים שאהבתי שהם בחרו, אבל יש קטעים מזה באתר של יד ושם. דליה רביקוביץ' זה, ובחומר הזה האפל נטבעו כתמים של אור, משם לקחתי את ה... זהו, אני אומרת, תלכו לפי השמות, תדעו, מאמרים, אני אומרת לכם, תלכו לפי ג'ודי באומל שוורץ, לפי אסתר הרצוג, לפי
שרון גבע, לפי דליה אופר, ואז יש המון גם בחוץ לארץ, פרופסוריות בכל המקומות, יש, זה קצה הקרחון הדבר הזה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה, ולהתראות לכולם. תודה גם דנה. יהודית, קוראים לזה זיכרון של אולם, נכון? איך זה יקרה בזיכרון בסלון? לא, המאמר נקרא הכל שנעלם באלף. בזיכרון בסלון זה יקרה בטח כמו הכותרת, נכון? אישה ונשיות בשואה או משהו. אני בטוחה שלא יהיה, את מקסימום, תבקשי, הם יעזרו לך למצוא. לא תהיה בעיה. תודה רבה, להתראות לכולם. ביי, דנה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה.